שלום לך עוזי דיין, האלוף עוזי דיין. שלום לכם, שלום גרשון, שלום אלעזר. שלום, שלום. נדמה לי זו פעם ראשונה שאנחנו משוחחים באמצעות המליץ בנותם, משמע שיחת זום. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן, קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטבק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן. ואני רוצה רק כסיום לשיחה עם גרשון, ועוזי אתה מוזמן להצטרף גם לזה, אני מצמצם את שאלתו של ירון ביבי, הוא מדבר על כוחי ועוצם ידי והיוהרה, והוא אומר כוחכם ועוצם ידכם כבר לא יעזור לכם. אני מניח שאני יודע לזהות באיזו שפה הוא מדבר, אבל מה אתה אומר על, מה אתם אומרים על עצם העניין של היוהרה בתוך צה"ל? זו הביקורת, כן. עוזי. טוב, חטא היוהרה תמיד רובץ לפתחנו. אנחנו ממש הרגשנו את זה במלחמת יום הכיפורים, כתוצאה מהניצחון במלחמת ששת הימים, וכל אחד צריך לזכור אותו, ולא להסתפק בלומר ביום הכיפורים על חטא שחטאנו לפניך בעיניים רמות, שזה חטא הגאווה, אלא לראות איך אנחנו יוצרים מנגנונים, לא רק באופן אישי, אלא גם באופן קבוצתי, שלא יאפשרו את זה. ועדת אגרנט נתנה לזה פתרון לדעתי טריוויאלי ולא מספק בתור איפכא מסתברא, שזה תמיד אפשר לומר, אבל זה צריך להיות הרבה יותר רציני, לדעתי צריך להיות מורכב קודם כל ממנגנון מסודר במודיעין שעושה הפרדה, ובסוף מרכיב את זה רק בין הכוונות ליכולות. זאת אומרת, זה לא מספיק שאתה תחשוב שאתה יודע מה הכוונות, למשל שהחמאס מורתע, אלא תחשוב גם מה היכולות שלו. וביכולות שלו, אל תזלזל. דרך אגב, אנחנו רואים את זה היום. כמה מלחמה בטרור היא לא פשוטה, לא בגלל שהטרור משיג הישגים כל כך גדולים, אלא בגלל שהטרור יש לו 3 יתרונות לדעתי. אחד, שאיפה שהוא פוגע, זה טוב, מה זה משנה לו אם הוא פגע בדרום חדרה או בצפון חדרה או בדרום קריית שמונה או בצפון, לא משנה, כל מקום שזה נופל, שיש יישוב זה טוב. אותו דבר אפילו בדרכים, נניח שהם יורים על מכונית שעוברת בכביש, כמעט כל פגיעה היא בסדר מבחינתם, ואפילו אם הם פגעו באזרחים או בתושבים שלהם, קרי ערבים, גם זה לא דבר, לא קרה שום דבר מבחינתם. דבר שני, הטכנולוגיה עוזרת מאוד לטרור. אנחנו אוהבים לדבר על הטכנולוגיה כאילו שזה הנשק של החזקים, לא נכון, זה הנשק של החלשים. אם אנחנו מדברים עכשיו על רקטות כאלה ועל כטב"מים, אז אפילו רחפן רגיל יכול לצאת מטובא זנגריה ולהתפוצץ בצפת, הוא לא צריך לצאת מלבנון ולהתפוצץ בתל אביב. ואחרון חביב, הדבר העיקרי הקונספטואלי, והוא שהטרור, אנחנו בשביל לנצח את הטרור צריכים להשמיד אותו. ובשביל לנצח מספיק לו לשרוד, כי במילא הוא נלחם נגד מעצמה גדולה וכו'. ולכן צריך גם לשפוט את זה לפי הקרבות שאנחנו מנהלים נגד הטרור, אבל גם בהסתכלות יותר ארוכת טווח, וכשמסתכלים ארוך טווח, אם אתה מדינה חזקה וחברה חזקה, אז תמיד עדיף להיות תושב שדרות או כפר עזה מאשר להיות תושב עזה או רפיח. טוב, גרשון, לפני שתגיב שאלה, אני רק רוצה תגובה קצרה,
ממך, עוזי, אתה רוצה להצטרף ותגובה לדברים של גרשון, ונעבור לענייני הבקעה. ולפני כל דבר אחר, לייקים, אנחנו מבקשים לייקים מכם. תוסיפו את הלייקים שלכם, וזה אקספוננציאלי, זה מתפוצץ ועולה כל הזמן, וכמובן אנחנו מבקשים את תמיכתכם בנו. אנחנו תזכרו, גוף תקשורתי ללא כל תמיכה חיצונית, ללא כל קשר לאיזשהו הון בשלטון או כל מיני מניפולציות מסוג זה, ואנחנו זקוקים לתמיכה שלכם. מתחת לנגן תלחצו, תיכנסו ללינק, אנחנו נודה לכם על כך. ואני רוצה לקרוא את שאלת מה זה סרג'יו קליין. למה זה ברח? הנה זה קיים פה. מר שטורם היקר, לא חשוב, איך זה ייתכן שאתם יושבים ומדברים בניחותא על כך שנלקח נשק מכיתות הכוננות, זה גם אנחנו שמענו בשידור בשבוע שעבר, עוברים לנושא הבא, מה עושים עם זה? תגובת צה"ל. תגובת לא יודע מה זה הביטחון השוטף או משהו שלא יהיה, בוא נפעל יותר, וסרגי מציין שהוא מכפר סבא, שזה ממש נוגע לו לחיים, במילא נוגע לכולנו אגב. כן, גרשון, אתה רוצה התייחסות קצרה? אני מסכים מה שעוזי אמר, אנחנו מדברים הרבה שנים, אז איך אני לא אסכים. ולגבי כיתות הכוננות, צריכים לטפל בזה מול צה"ל ברמה עקרונית מול המדינה, למה אתה אומר מול צה"ל? זה המדינה, מערכת הביטחון, שר הביטחון, הממשלה. ברור, ועוד דבר אחד, עוזי דיבר על טכנולוגיה בידי האויבים, האמריקאים יכולים לספר לנו עד כמה המכשיר הזה, שהוא מכשיר אזרחי, גרם להם לאלפי פצועים והרוגים באפגניסטן, עיראק, כי ברגע שלאיש גרילה יש טלפון שמחובר למטען צד בהפעלה מרחוק עם טלפון, הוא יכול להיות מבודד מהאזור, מרוחק, בתצפית, מוגן, וזאת טכנולוגיה בסיסית שקיימת אפילו אצל עבריינים במישור הפלילי. ולכן טכנולוגיה היום נמצאת בידי כולם, זה העידן החדש. טוב, עוזי, אם אתה רוצה להתייחס אז בבקשה, ואם לא, נעבור לבקעה משוש נפשנו. אני דווקא רוצה להתייחס בגלל שלפני כמה ימים עשינו איזה מפגש, גם כן בזום כמנהג הימים, עם הצעה שאנחנו דוחפים אותה קדימה, ואני אסביר אותה בקצרה. המדינה שיש בה הכי הרבה כלי נשק בבית לאזרחים פר קפיטה היא שוויצריה. למה בשוויץ? בגלל ששם חיילי המילואים מחזיקים את הנשק בבית בפקודה. ולכן אנחנו צריכים להתחיל, יש הרבה מה לעשות, אבל להתחיל דבר פשוט. כל החיילים יוצאים הביתה עם הנשק. לפני שנה בערך היה הסגרה לבלחסן, היו שם קבוצת חיילים, אי אפשר לחשוד שהם לא לוחמים מגלן, ואף אחד לא היה עם נשק. שאלתי את המפקד שלהם למה אין להם נשק, חשבתי שהוא יגיד שמנו אותו בצד כי לא רוצים להסתובב איתו ביום עיון וזה, שום דבר. הוא אומר לי בגלל שהם באו מרגילה ואנחנו לא נותנים להם את הנשק לרגילה. לא, צריך להפוך את זה בצורה הבאה. כל החיילים הסדירים שמתאמנים, לוחמים שיש להם נשק, חייבים לצאת עם הנשק הביתה וחייבים לשאת אותו. כל חנשי המילואים, מילואימניקים, שעשו כך וכך ימים בעזה או ביהודה ושומרון או בגבול הצפוני או בכל מקום, יוצאים, משתחררים עם הנשק, עד מתי? עד המילואים הבאים שלהם. דרך אגב, אם קורה משהו באמצע, הם מוצקים בצו 8, הם באים עם מחסניות וכדורים, ולא צריכים לפתוח את הנשקייה ולחלק וכולי. זה דבר שניתן לעשות אותו, צריך לעשות אותו, ואז אפשר לדבר גם על משמר לאומי ועל כיתות הכוננות וכולי וכולי. בקיצור, גם אחרים, אני לפני כמה שנים לקחו ממני את ה-M16 שהיה לי, חייל מילואים, והסבירו לי שלא כולם יש להם וכולי וכולי, רבתי, צעקתי, אבל בסוף לא רציתי לסרב פקודה על דבר כזה, ועשיתי שגיאה. אז אני מסתובב היום עם אקדח בכל המקומות, והייתי רוצה שיהיה גם לאנשים כמוני ולגרשון פשוט M16 בבית. תשימו לב דרך אגב,
יש כאלה שיש להם, אבל אני לא רוצה להתחיל את הוויכוח הזה. אני אומר שצריך כל העם צבא, כי כל הארץ חזית, אז כל העם צריך להיות במובן הזה צבא, כמובן שצריך לסגור את עניין האימון, וצריך לסגור את ההחזקה, ואת ההוראות שמירה על זה בבית, הכל בסדר. מעשית, כל הנשק שנמצא יהיה אצל לוחמים, גם שהם בחופשה או בין זמני שירות. רבותיי היקרים, גבירותיי היקרות, וגם ההפך, כדי שזה יהיה פוליטיקלי קורקט, אני מודה לכם מאוד שהייתם איתנו, השתתפתם איתנו בשאלות, באמירות, וכל כיוצא באלה, בתרומות, באהדה, בלייקים. אני מודה מאוד מאוד לגרשון הכהן, מודה מאוד מאוד לעוזי דיין, ולכל האורחים האחרים שליוונו. תודה לכם. צריך להגיד תודה גם לענת, גם לצחי, גם לטל. זהו זה. עכשיו אין לי מה להוסיף. שלום, ביי ולהתראות. חופש הביטוי בישראל הוא ערך עליון, ואסור לנו להיכנע ללחצים ולסתימת פיות. יש פה אכיפה בררנית שבשום מדינה דמוקרטית נאורה לא קיימת. בישראל מותר לשדר גם תוכן שמבוסס על אחריות לאומית, חותר לאחדות העם והמדינה ומחזק את ערכי היהדות. אנחנו מחזקים את ערוץ טוב למען עם ישראל ולמען נצח ישראל בארץ ישראל. גם אם הם מנסים לסגור אותנו באמצעים של הון, עיתון ובית משפט, אנחנו לא ניסגר ולא נחשיך את המסך הזה שמציג לכם ולהם את האמת. הניסיון לחשוב שיש רק אמת אחת והיא בשום מה נמצאת בשמאל, שמשום מה היא גם מחוברת עם בעלי הון מרכזיים. זה דבר שבעיניי הוא חלק מהדברים שאנחנו מדברים עליהם. הקמפיין האגרסיבי של השמאל זוכה לקשת תגובות סערות מכל קצוות הקשת הפוליטית, כי כך דמוקרטיה אמיתית נשמעת ונראית. הם מפחידים, הם מפטרים, הם פוגעים בעסקים, הם פוגעים בקידום. כל מה שהם יכולים לעשות, אין גבולות שם. ניסיון ההשתקה שמוביל נגדנו השמאל גייס מעל מיליון שקלים, שכולם מיועדים להפלת הערוץ הזה שלנו. אתם בעצם לא מסתירים מהעם שום דבר, ואני חושב שלערוץ הזה יש מקום מאוד מאוד מכובד בין ערוצי מדינת ישראל, אולי המוביל שלהם בתחום הביטחון. בשבועות האחרונים זכינו להתגייסות מרגשת ומרשימה מצדכם, צופים וצופות שמבינים שמי שמפסיד בבחירות פעם אחר פעם לא יכול להשתמש בכסף שלו כדי לסתום את הפה למי שרוצה לומר אמת. השמאל הקיצוני אצלנו הוא בולשביקי, וכמו הבולשביקים מתהדר בכך שהם רצון העם, הבולשביקים מבטאים את רצון העם. למה? כי הם אמרו ככה. אתם, קהל מסור ואהוב, הוכחתם נאמנות, פתחתם את הלב, את הארנק, אתם תומכים בפעילות שלנו ומראים לחברים של משה רדמן שיש מספיק ישראלים פטריוטים שיעמדו לצידנו ויתמכו בנו מול תקציבי הענק שלו. ערוץ 13 אני מקווה מאוד שבחודשים, שנה הקרובים יימחק כבר מהתחנות השידור ותחנות הטלוויזיה של מדינת ישראל, פשוט כי הוא נכשל והעם מנפנף אותו מכל מקום אפשרי. אבל אנחנו עדיין צריכים אתכם. מתחת לנגן יש קישור שפותח לכולנו את הדלת לעתיד טוב יותר. תמכו בנו, כי רק בזכותכם נוכל להמשיך. כמה שהם מנסים להשתיק, סימן שאתם עושים עבודה מעולה.